פתחנו את הקיץ עם דברים שלא היה לו לפני שנה. בריכות של בסטווי במגוון אדיר, מכל הגדלים ומכל הצורות. מגוון אדיר של צדניות איגלו, תוצרת ארצות הברית, מוצר איכותי ברמה בלתי מתפשרת. מכל הגדלים, קולרים לשתייה של איגלו, איכותיים ששומרים על קור. יש לנו כאן בריכות קטנות לילדים, משחקי מים לילדים, מזרונים מתנפחים. תסתכלי את העגלות שלנו, לסחוב את הדברים בחוף, ולפידי במבוק שלא נעקץ. פשוט אחלה מוצרים. כמו כן, אנחנו מתמחים בכל מה שקשור בכיסאות ים המתקפלים, החצלות שלא יכאב לנו באוהלים, קזיבויים רציניים, קזיבויים פשוטים יותר, שולחנות מתקפלים מכל הסוגים, גם קלים וגם כבדים. כמובן שלא נשכח את הגרילי פחמים המשובחים שלנו שידועים בכל הארץ, גרילים של פחמים מסיביים מאוד, כיסויים לדבר הזה, קירות גז מתניידות מהקירה הקטנה לפיקניק ועד הקירה המסיבית לבישולים ארוכי טווח. כל העולם הזה זה העולם שלנו, ובזה אנחנו מתמקצעים.